שלום חברים, כאן אנחנו בעוד סרטון של ברול סטארס. אתמול עשיתי את סולרי קומיטיבה. עוד טיר אחרון, אני משיג את ווילו. אז דרה, לא נחשבתי את דרה. טוב, יודעים מה נפתח כאן. לפני כמה ימים מסתים היא תלווה את אמבר. אז במשחק הבא אני אשחק עם אמבר. נפרדנו חברים. נפתח לכם שמשחק הזה לשחק עם אמבר. אז תראו חברים, אני אח של נאורי, אותי אתם כבר מכירים. אז הוא היום רוצה להשיג את ווילו, ואחר כך הוא יפתח את קיט. האמת שהיא טובה רצח, אני לא אשקר. טוב, אח שלי יתחיל עכשיו משחק. כפי שאתם יודעים, אנחנו נעשה לפעמים סרטונים ביחד, אז אם אתם רוצים, תירשמו לערוץ שלי אליה מאסטר העולם, וגם את הערוץ שלו נאורי מאסטר העולם, שנוכל לעשות סרטונים ביחד. חברים, טוב חברים, הנה נאורי הרג את פוקו, הוא ממש רוצה להשיג כבר את ווילו בשביל להשיג את קיט שהיא 4 בתור או דראקו. תגיבו בתגובות מי יותר טוב, אנחנו נקשיב לכם. ברלי מנסה להרוג את נאורי, והנה נאורי הצליח להרוג את ברלי. עכשיו נאורי שם את האולטי שלו ושורף את לי, והוא ניצח את לי. חברים, בבקשה, אני מבקש מכם, תירשמו לערוץ, אני לא יכול, יש לנו קצת מנויים, אז בבקשה, תירשמו לערוץ. אנחנו נעשה סרטונים ביחד, אנחנו מבטיחים. עוד סרטון אני אעשה ביום רביעי. כל ימי רביעי אני אעשה סרטון. שיחה שלישית. יופי לי. אוקיי חברים, עכשיו זה קורה 3-4 כל הכבוד לנאורי. עכשיו לג'נדרי ברולר, עברנו לקיט. אומייגאד, איזה מרגש. והוא גם סקין הראשון שלו של מדוזהם. אם נהניתם מהסרטון, אל תשכחו לשים לייק וסאב. עכשיו הוא ישדרג את ספרינט כמה שהוא יכול. זהו. ואיזה גאדג'ט אתה רוצה? או גיר? זה טוב, זה מחזיר לו את האולטי. קנה. אוקיי חברים, זה היה הסרטון של נאורי עד היום. אם נהניתם, שימו לייק וסאב ויאללה ביי.